צהריים טובים, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של האימות כאן במתחם שרונה מרקט. אנחנו נמצאים כאן עם מתמודדים חדשים וסוגיות חדשות על סדר היום. היום אנחנו נדבר על כמה מהסוגיות הבוערות ביותר. אנחנו רוצים לדבר גם על סוגיית מסתננים, סלש פליטים, מבקשי מקלט, קצת נעשה סדר בנושא הזה. אנחנו רוצים לדבר גם עוד הפעם על תוכנית טראמפ, תוכנית המאה, ולדבר כמובן לכינוח גם על תחבורה ציבורית בשבת, אבל לא נקדים את המאוחר. נתחיל עם הסוגיה הראשונה, בואו נכיר את שני המתמודדים שלנו, שלום לכם, בואו נכיר אתכם טיפה, גלעד, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. בוא תספר טיפה על עצמך, מאיפה אתה מגיע? אני גלעד הלחמי מדרום תל אביב, כבר גר קרוב לשבע שנים בדרום תל אביב, שכונת שפירה, פעיל יחד עם שפי פז בדרום תל אביב בעד הגירוש ובחזית לשחרור דרום תל אביב. זאת אומרת אתה מתעסק בסוגיה הזו כבר הרבה זמן. כן, כבר בערך ארבע שנים באופן חזק, כן. הבנתי, ואתה ממש אז מתגורר בדרום תל אביב וחווה את המציאות הזאת. כן, המציאות בתוך השכונה שלי, מסביב לשכונה שלי, בכל האזור מגורים שלי. הבנתי, אוקיי, אז תכף באמת נתעמק ונראה מה עמדתך בנושא. שלום לך גם ז'אן, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר, בוא תסביר טיפה על הצופים, איפה אתה מגיע אלינו, מי אתה? אז שמי ז'אן מארק, אני עורך דין, אני מתעסק בתחום ההגירה, מעמד של מהגרים ומבקשי מקלט פליטים שהגיעו לישראל, אני ירושלמי, היום הסוגיה הזו היא כבר לאומית, היא לא רק קשורה לדרום תל אביב. זאת אומרת, אתה עובד בתחום הזה גם? אני עובד בתחום הזה כבר 15 שנה. הבנתי, אוקיי, יש לנו פה שני חבר'ה ממש רציניים שמתעסקים בנושא, אז בואו נזכיר לכם את כללי הפורמט וגם לצופים. לכל אחד מכם יש בהתחלה 90 שניות להסביר מהי עמדתו בסוגיה, אבל אתם בבית, לכם יש את התפקיד הכי חשוב, כי אנחנו רוצים שאתם בזמן הזה תיכנסו כבר עכשיו לאתר או לאפליקציה שלנו באתר ערוץ 20, ותגידו מה דעתכם בנושא, אנחנו רוצים לשמוע אתכם, דעתכם הכי חשובה לנו. אבל בואו נתחיל איתכם חברים, גלעד, בואו ניתן לך את זכות הדיבור לראשונה, בואו 90 שניות ראשונות להסביר אל הצופים מה עמדתך קודם כל בסוגיה הזו של מסתננים סלש פליטים. אז קודם כל, כמו שז'אן אמר, והוא צודק, זה לא סוגיה של דרום תל אביב בלבד, זה סוגיה לאומית. אחת הסיבות שאני נמצא במאבק הזה, היא לא רק בגלל שאני גר בדרום תל אביב, אלא כי מבחינתי מדינת ישראל היא מדינת לאום של העם היהודי. בסופו של דבר אנחנו לא מדינת כל אזרחיה, ורוב המאבק הזה מתנקז לשאלה היא אם אנחנו מדינת כל אזרחיה או מדינת לאום. ואני אישית לא מאמין שלפחות 99% מהמסתננים, האריתראים והסודנים שנמצאים כאן הם פליטים, ולכן אני במאבק הזה. אין לי שום דבר וחצי דבר כנגד פליטים, יש לי דבר כנגד מסתננים לא חוקיים. אני אפילו אגיד ואומר שההזניה של המושג פליטים היא חורה לי, כי אני מוכן לקבל כרגע אפילו 50,000 פליטים אמיתיים מסוריה שנמצאים במצב קשה ויש איום מיידי על החיים שלהם, ולא מאגרי עבודה שבאו לפה בשביל לעבוד, ואני פשוט לא קונה את בקשות המקלט שלהם, כי אנחנו מכירים את המצב באריתריה, אנחנו מכירים עובדות ונתונים, והמציאות בשטח מראה לנו שהם מאגרי עבודה פר אקסלנס, ובשביל זה אני במאבק הזה. הבנתי אותך גלעד, תודה רבה לך, תכף נחזור אליך כמובן. ז'אן, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות, קודם כל להסביר לצופים מה עמדתך לגבי הסוגיה הזו. קודם כל, מדינת ישראל חתומה מאז 1951 באמנת הפליטים שמחייבת את המדינה, כמו כל החתומיה, לבחון מי פליט ומי לא. ובזה יש מחויבות מאוד מאוד חשובה. ישראל הייתה אחת המדינות הראשונות שחתמה על האמנה הזו, וגם הייתה חלק מניסוח האמנה הזו. ישראל לא, היום לא עושה עם זה הרבה. יש יחידה במשרד הפנים, שהיא חלק ממשרד הפנים, מרשות ההגירה, שאמורה לבחון את התיקים של מבקשי מקלט מאריתריאה ומסודן, כי הם רוב מי שנמצא פה. ובשנים האחרונות, כבר למעלה מ-10 שנים, המדינה לא עושה את העבודה שלה. מי שהוכר פה כפליט זה פחות מ-15 אריתראים וסודנים, שזה מספר שערורייתי לאור ההבדלים שאפשר לנקוט בהם לגבי מדינות כמו קנדה, מדינות כמו גרמניה, ששם למעלה מ-80%, 90% מהאריתראים והסודנים מוכרים כפליטים. אז יש עניין פשוט של משילות נכונה,
מחויבות של המדינה. על הסוגיות האחרות לגבי היותנו מדינת לאום של העם היהודי, אני חושב שבגלל שאנחנו מדי, אנחנו מחויבים עוד יותר להכרה כן, בפליטים כן, שהם פליטים כן. אמיתיים. אוקיי, נגמר הזמן. תודה רבה. אנחנו ניכנס לסיבוב השני של השאלות כדי להבין קצת יותר מה באמת עמדתכם. אני רוצה עכשיו לפנות אליך חזרה, גלעד. אתה יודע, שמענו עכשיו את ג'אן. הוא אומר, תשמע, מדובר באמת על פליטים, על מבקשי מקלט, על אנשים שבאמת אתה יכול לשלוח אותם אל מותם אם אתה מחזיר אותם לארץ מוצאם. והוא אומר גם שבודקים את הנושא הזה. אז למה בעצם אתה מתנגד לנושא הזה? הרי אתה בעצמך אמרת שלמשל פליטים סורים וכו', אתה לא מתנגד. בדיוק. אז מהסיבה הפשוטה שאני פשוט מכיר את העובדות, מכיר את הנתונים, ואני יודע שבאריתריאה אין שום סיבה לעילות חוץ מהנושא, שום סיבה לפליטות, חוץ מהעילה של שירות צבאי חובה ארוך. עכשיו אגב, אני אתקן גם את מה שז'אן אמר בנוגע לאמנה. האחוזי הכרה באירופה הם גבוהים הרבה יותר, מהסיבה הפשוטה ביותר שאירופה בחרה במנעד הרחב ביותר של מהי הגדרת פליט. ישראל בחרה במנעד הצר ביותר, וזה זכותה לפי אמנת הפליטים, שאומר שרק למי שיש סכנת חיים מיידית, הוא מוכר על ידה כפליט. הפליטים כביכול במרכאות מאריתריאה אין להם שום סכנת חיים מיידית. הבקשות מקלט שלהם הם בנושא של שירות צבאי חובה לכל החיים כביכול, אבל זה לא באמת לכל החיים. אני מעריך שאם ניסה לאריתריאה לא נראה את כל האנשים שם מגויסים לצבא, אבל יש להם גיוס צבאי חובה. אף אחד לא אומר שזה מדינה שקל לחיות בה, זה מדינה קשה, זה סוג של דיקטטורה, אבל כאלה יש מיליארד אזרחים בעולם שחיים תחת דיקטטורות ותחת משטרים אפלים. אנחנו לא יכולים לתת לכולם הכרה כפליטים, לכן ישראל בחרה את מי שבאמת נשקפת סכנת חיים מיידית לחייו, ולכן היא דחתה, אגב ישראל דחתה, היא כן בוחנת בקשות. אני מסכים עם ז'אן שהיא לא בוחנת מספיק ולא מהר מדי, אבל היא בחנה כבר מעל 8,000 או 9,000 בקשות והיא דחתה אותם. היא לא מגרשת אותם, שזה סיפור אחר כבר, ופה בגץ נכנס לעניין, אבל היא בחנה מעל 9,000, וחשוב לי לציין שמעל 11,000 מסתננים, במיוחד מאריתריאה, עד היום לא הגישו בקשת מקלט, הם חיים פה קרוב לעשור. הבנתי אותך, גלעד. אני פשוט רוצה, תכף אנחנו נחזור אליך, אני רוצה לפנות אליך, ג'אן. שמעת את הדברים שאמר פה גלעד, ונראה שבאמת הוא גם חווה את המציאות היומיומית הזאת בדרום תל אביב. אני רוצה לשאול אותך, איך אתה כל כך בטוח בזה שבאמת בודקים את הסוגיה הזו של מסתננים, אולי פליטים, איך באמת אנחנו יכולים להיות בטוחים שהם באמת מבקשי מקלט? ודבר שני, גם איך אתה עונה לגלעד ולדברים שהוא אמר? קודם כל מניסיון, אני הייתי חלק ממערך של נציבות האום לפליטים בשנים הראשונות שהגיעו מבקשי מקלט מאפריקה, בעיקר מאריתריאה ומסודן. אני בחנתי אותם, ריאנתי אותם, הגשתי את בקשותיהם לפליטות, להכרה בפליטות למשרד הפנים ולמי שאמון לבחון את הבקשות האלו. אז את העבודה אני מכיר, את העובדות שגלעד מדבר עליהם, אני לא יודע מאיפה הוא ניזון, אבל מי שמבין במה שקורה באריתריאה ומה שקורה בסודן, בעיקר בדרפור, מבין שמדובר בסכנת מוות ולא פחות. הצבא באריתריאה זה לא צבא רגיל, זה בעצם סוג של עבדות, ועל כן אם היינו בוחנים כמו שצריך את בקשותיהם של מבקשי מקלט בישראל, יש סיכוי טוב שחלק גבוה יותר, ואני לא רוצה לנקוט במספרים, היו צריכים להיות מוכרים כפליטים. לפחות 50%, אם אנחנו לוקחים שוב בהשוואה למדינות אחרות שעושות את העבודה כמו שצריך. הבנתי אותך, ז'אן, תודה רבה, ואני באמת רוצה להשאיר את שניכם, לתת לכם איזשהו עימות קצר ביניכם, כמו שאנחנו אוהבים לעשות. ולפני זה אני אוהב תמיד לפתוח באיזושהי שאלה שאחד מכם יפנה לשני. לך יש איזו שאלה שהיית רוצה לפתוח איתה אל גלעד? משהו שאתה היית רוצה לשאול אותו אולי? כן. אני כמובן שומע הרבה משפי פז ואנשים כמוך מהחזית לשחרור דרום תל אביב, כפי שמכנים את עצמם. אתם בעצם רק מדברים על גירוש, אבל אנחנו יודעים שהאנשים האלו כבר נמצאים פה הרבה זמן, ויש סיכוי שהם יישארו פה עוד הרבה זמן עד שהמצב ישתפר במדינות שלהם. ואני רוצה לדעת למה אתם לא מדברים על פתרונות
בונים, קונסטרוקטיביים, שגם אם הם יהיו פה לתקופה ארעית ומגיע להם מקלט לתקופה ארעית, אבל לא לדבר רק על גירוש, אלא גם על פתרונות קונסטרוקטיביים. נהדר, ועם השאלה הזו אני אשאיר אתכם עכשיו לבד, ולפני זה אני רק אזכיר לכם בבית, עוד הפעם, תיכנסו לאתר ולאפליקציה, תצביעו, המקומות כבר נפתחו, אתם יכולים כבר עכשיו להצביע, ואנחנו רוצים לשמוע את דעתכם. חברים, אני משאיר אתכם עם השאלה הזו ועם שאלות אחרות, בבקשה. אז אני אענה את התשובה שלי, ואני גם אשאל בחזרה שאלה שחשובה לי. אז ככה, אני לא מאמין בפתרון אחר מלבד גירוש, כי אני רואה את שאר הנתונים של האוכלוסייה הזאת. אם מדובר על נתוני פשיעה, ואם מדובר על הבעייתיות שהאוכלוסייה הזאת יוצרת, מכיוון שבסופו של דבר זו אוכלוסייה שבאה ממדינת עולם שלישי, לא מדינה שיש בה מיטו, ולא מדינה שחינכו בה לסובלנות ולשלום, ואנחנו רואים את זה בנתוני אלימות ופשיעה שהם פי 4 מהממוצע הישראלי. רק ב-2018 אני יכול להגיד על כתבה שהייתה בכאן 11, שמעל 45% מהתיקים הפליליים שנפתחו למסתננים בשנת 2018 פשוט נמחקו מהסיבה שהם לא הגיעו למשפט בעניינם. אגב, זה פשלה רצינית של המדינה, כי אם אני לא אגיע למשפט בענייני, אף אחד לא ימחוק לי את התיק. אבל זה רק מראה לך שהנתונים האלה של הפשיעה שלהם ושל התרבות שלהם, הם מפריעים לי, הם מפריעים לאזור שאני חי בו. אם אני הצטרפתי למאבק הזה כי ראיתי סרטון של בחורה מבוגרת בת 70 מוקט על ידי אישה אריתראית באמצע הרחוב, ואני החלטתי שהסקנות בשכונה שלי, המבוגרות, אנשים שחיו את כל החיים שלהם ורצו להגיע לשלווה ולביטחון בגיל השלישי, לא יכולים לחיות בשלווה וביטחון, כי הם נמצאים בתוך סלאמס במרכאות אפריקאי. עכשיו, עוד דבר שחשוב לי להגיד, אין לי שום בעיה נגד אפריקאים, יש לנו אנשים מקונגו, מחוף השנב, אין לנו שום בעיה איתם, הם 20 שנה בשכונות שלנו ואף פעם לא יצאנו נגדם, כי רובם המוחלט הם חוקיים. ולגבי השאלה שלך, לגבי פתרון, יש לי פתרון. אין לי בעיה, כמו שטורקיה הקימה מחנה פליטים לסורים בגבול שלה, עם שירותי בריאות, שירותי חינוך, כל השירותים שהם היו צריכים. נכון, זה לא הכי נוח לגור בעיר אוהלים, אבל זה עדיף מאשר למות ולהירצח באריתריה, כמו שהם טוענים. אגב, מעל 5,000 חזרו לאריתריה רק בשנתיים, שלוש האחרונות. אני לא שמעתי על 5,000 שנרצחו באריתריה. אז הם חוזרים בסופו של דבר חלקם הביתה, הם גם מביאים את המשפחות שלהם הביתה מפה בחגים, מממנים להם כרטיס אפילו, והמשפחות חוזרות אחרי זה. אגב, לנשים ולילדים אין חובת גיוס באריתריאה, אז אני לא מבין מה הם עושים פה. אז זה הסיבה שאני לא רואה שום פתרון אחר, גם לא פתרון של פיזור, שאגב, עמותות השמאל בעצמו התנגדו לו. אפשר מתישהו להתערב? ואני רוצה לשאול אותך אבל שאלה בהמשך. אני רוצה רק לשאול אותך שאלה, ותשיב לי על מה שעניתי. אנחנו רואים מדי שנה ביום העצמאות של אריתריאה, כבר 3 שנים ברצף אם אני לא טועה, חגיגות שמארגן השגריר האריתראי, חגיגות יום העצמאות באולם אירועים פעם אחת וגני התערוכה פעם אחת, והיה שם מעל 5,000 או 6,000 אריתראים שחוגגים עם השגריר של המדינה שרודפת אותם את יום העצמאות. איך זה ייתכן שהם בורחים מהמשטר הזה וחוגגים איתו? ועוד דבר נוסף. אז לגבי זה אני אענה מיד. עוד שנייה דבר נוסף, אבל גם בקורונה, בשלושה חודשים האחרונים נחשף, וגם בעמודי פייסבוק של האריתראים, שהם גייסו למען ממשלת אריתראה מעל 1,200,000 שקלים. אני לא מכיר מתנגדי משטר. אז יש דברים שאתה פשוט כנראה לא יודע לגבי אריתראים. א', יש סוגיה פנימית לקהילה האריתראית, באמת מי תומכי משטר ומי לא. זו סוגיה די כבדה עבורם, ויש הערכות שבערך 10% מהאריתראים שנמצאים בישראל אכן תומכי משטר, ואולי הם אלו שאתה ראית או בטלוויזיה באירועים האלו. חוץ מזה, הם מתנגדים למשטר, משטר הכי אפל שיש בעולם, אחד מהם, וזה צריך לדבר על זה. לגבי נתוני הפשיעה שאתה אמרת, שאתה מנסה לדווח על הכתבה שכאן וכולי, אנחנו מכירים מי מספק את המספרים האלו, הם לא מאוששים על ידי המשטרה, ובעצם נתונים שהמשטרה שחררה. בעצם המשטרה, אני סומך יותר על משטרת ישראל מאשר אנשים שיש לי אינטרס להביא מספרים אחרים, והמשטרה
לא מאששת את המספרים האלו. להפך, היא אומרת שדווקא רמת הפשיעה בקרב הסודנים והאריתראים היא יותר נמוכה מהממוצע הארצי. זה אתה, כולל, אני כולל, רוצה לתקן אותך כי אתה מתבלבל בנתונים. זה נתון של מחקר של הכנסת. שיש אנשים, כולל הפוליטיקאים שלנו, בעיקר מהימין, בעיקר מהממשלה של עשרת השנים האחרונות, שפשוט ממש מנסים להוציא שם רע על קהילה שלמה, וזה יוצר גזענות שלא הייתה קיימת בישראל לפני הגעתם המסיבית. יש בעיות, צריך להתמודד איתם, יש פתרונות לכל הבעיות, אבל צריך א' לפתח איזה שפה של חמלה, צריך להכיר את הקהילות, צריך לעזור להם להעצים מתוכם, וזה כבר קורה בפועל, מנהיגות. אפשר דווקא לדבר על תקופת הקורונה שצמחה, שהצמיחה בעצם מנהיגות, אחריות, קהילתית, ועל כן בניגוד למה שמנסים להגיד על הקהילות האלו, המספרים נשארו מאוד מאוד נמוכים של החולים בקרב האריתראים, וכל הזמן הם מדווחים, הם אחראים, הם מדברים כל הזמן עם הארגונים ועם האוכלוסיות המקומיות, וכל הזמן מנסים ליצור קשרים. בסך הכל הם, לפחות המבוגרים שביניהם, רוצים למצוא פה יציבות ארעית עד שהם יוכלו לחזור למדינות שלהם. הם מדברים באופן גלוי על זה שהם רוצים לחזור למדינות כשיהיה בטוח לחזור למדינות האלו. אני חושב שזה יהיה כבוד של מדינת ישראל לדעת לתת להם מקום של כבוד ושל פרנסה כל עוד שהם לא יכולים לחזור למדינות המוצא. אז אני רוצה לענות על הנתונים, כי יש פה טעות שהיא מאוד פטלית והיא פשוט לא נכונה. אנחנו הגשנו בקשה לפי חופש המידע על נתוני הפשיעה. משטרת ישראל לא הסכימה להוציא במשך שנה וחצי, שנתיים, את הנתונים מחשש לפגיעה ברגשותיהם של אותם מסתננים. כשהיא הוציאה אותם ב-2019, הנתונים של המשטרה בעבירות, פשיעה, אלימה, פשיעות מין, הם פי 4 ופי 3 מהממוצע הישראלי. זה נתונים של משטרת ישראל שלא ניתן להתווכח איתם. מה שאתה דיברת עליו, שהכללי שהם כמו אוכלוסייה הישראלית, זה מחקר שהכנסת עשתה, מחקר של מכון המחקר של הכנסת, שהוא כבר נפל באמינות שלו. ולמה? כי בדקו את כלל העבירות, כולל עבירות מיסים. כן, כשהעובדות לא מתאימות לכם, אז הם מוטים. לאריתראים לא יכולים לעשות עבירות מיסים, כי הם לא אזרחים פה. אריתראים לא יכולים לעשות עבירות נהיגה. לצערי, אנחנו ממש קצרים בזמן. ואני רוצה אז אני אסכם, תן לי רק לסכם על לקבל נתונים, כי זה מאוד חשוב. המחקר שהוא מדבר עליו זה מחקר של הכנסת, שהוא לקח בחשבון עבירות של נהיגה, שאין להם רישיונות נהיגה, הם לא נוהגים, עבירות צווארון לבן ועבירות מיסים. לכן הפשיעה הייתה אותו דבר. כשחילקו לפי נושאים, פשיעה לפי אלימות ופשיעת מין, פי 3 ופי 4, ולגבי הקורונה, אני אישית... הנתונים שלי הם משמעית שונים משלך. אני באמת לא רוצה שניכנס לפינג פ היה לכם זמן, ואני רוצה באמת שאלה קצרה ואחרונה לכל אחד מכם, ואז תוכלו לסכם לצופים. גלעד, אני אפנה אליך עוד הפעם, בהמשך ישיר למה שאומר לך פה ז'אן. הוא אומר לך, בעצם מדובר עוד הפעם בפליטים, שאנחנו כמדינה יהודית אפילו צריכים לבוא, לאפשר להם להגיע הנה, למדינה הזו, לתת להם אולי איזושהי הזדמנות חדשה, עד יעבור זעם, ואולי באמת רמת הפשיעה לא כל כך גבוהה, אולי אנחנו יותר מדי מתבייתים עליהם. אז שוב, אני אמרתי את זה כפתרון כללי למדינה, הרמת פשיעה שלהם לא הולכת לרדת, כי זה דבר של חינוך וזה דבר של תרבות שאנשים ממנה הגיעו. זה לא מצפה שאנשים שקיבלו חינוך במדינה דמוקרטית יפשו אותו דבר כמו אנשים שקיבלו חינוך במדינה קיצונית או דתית או פרימיטיבית אחרת. תודה. ומין הסתם זה, תודה, זה המצב. תודה לך גלעד, תכף נשוב אליך. ז'אן, גם שאלה קצרצרה ואחרונה, אולי פליטים או פליטות זה לא חזות הכל. אולי אנחנו מביאים לפה אנשים שבאמת רמת הפשיעה אצלם היא מאוד מאוד גבוהה, ועם כל הכבוד לזה שאולי יש להם סיפור חיים בעייתי, אנחנו לא יכולים להרשות לכל אחד לבוא לכאן. קודם כל, אין למדינת ישראל מדיניות הגירה. יש לנו מדינת עלייה, מדיניות עלייה ולא הגירה. עובדה שאנחנו מביאים לכאן הרבה מאגרי עבודה כדי לעבוד בתחומים שונים שהיום הפכנו להיות די תלויים בהם. פה מדובר בסיפור אחר. מדובר באנשים שלא ביקשו להגיע לפה כדי לעבוד, הגיעו לפה כדי להציל את החיים שלהם. ושוב, אנחנו חתומים על אמנה, צריך שתהיה הבנה בינלאומית לסוגיה הזו, שהיא הפכה להיות סוגיה גם לאומית וגם בינלאומית. תודה לך ז'אן, באמת אנחנו ממש קצרים בזמן, ולכן אני מתנצל שאני קוטע אתכם.
אנחנו מגיעים למקצה האחרון של הדיון הזה. לכל אחד מכם יהיו מיד 30 שניות אחרונות לדבר על הצופים ולנסות לשכנע אותם בפעם האחרונה. וזה אומר שאתם בבית יש לכם לכל אחד ממש לשמוע אותו 30 שניות אחרונות ולהצביע באתר ובאפליקציה. אל תשאירו אותנו במתח. גלעד, אני חוזר אליך. 30 שניות אחרונות אל הצופים, בבקשה לסכם. אז הסיכום שלי הוא כמו שאמרתי מההתחלה. מדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. גם לא פליטים, אגב, גם פיליפיניות אנחנו אפילו לא מצליחים לגרש מפה. שהם בטוח אין להם איזשהו עילה לפליטות, והשמאל מבקש שנשאיר אותם פה רק אם הביאו לפה ילד. זאת אומרת, כל מי שהביא לפה ילד יכול להישאר פה, אז אני לא מאמין לכל הסיפור הזה. בסופו של דבר מאבק בין מדינת ישראל כמדינת כל אזרחיה וכל מסתנניה למדינה יהודית ולאומית. תודה רבה לך גלעד. ז'אן, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות אל הצופים, בבקשה. אז שוב, יש לנו מחויבות על פי החוק הבינלאומי, ובעיקר בגלל שאנחנו מדינה יהודית שידע את ההיסטוריה שידענו, אנחנו מבינים את גורלם של אנשים שנאלצים לעזוב את ביתם בגלל רדיפות, ואני חושב שאנחנו צריכים להיות מדינה עם חמלה, חמלה יהודית, זה אחד הדברים הכי חשובים שיש נכס היסטורי, ולבחון את התיקים של כל אחד ואחד, אבל באופן ברור, בסופו של דבר צריך להקשיב לסיפורים שלהם ולא לתת לדוברים פשוט זמננו עזל. גם אני אשמח לסיפורים בשביל להביא את הפייסר. זמננו עזל, אנחנו מודים לכם, גם לך ז'אן, תודה רבה, וגם לך גלעד, זה דיון חשוב מעין כמו. אתם בבית עדיין מוזמנים להצביע ולהשפיע, אנחנו רוצים לשמוע מה דעתכם. אנחנו רוצים להפסקה קצרצרה ומיד אחריה העימות הבא שלנו בסוגיה באמת בוערת, תוכנית המאה של טראמפ. מיד נשוב אליכם. להתראות בינתיים. חזרתם אלינו, איזה כיף, אנחנו כאן בתל אביב על יד הקריה עם העימות השני שלנו להיום, עימות שבאמת אף פעם לא נמאס, תוכנית המאה של טראמפ, וכולנו יודעים שבשבוע האחרון כולנו ציפינו וחיכינו לריבונות שעדיין לא הגיעה. הזמנו פה שני חבר'ה באמת מאוד מאוד רציניים שימשיכו וידברו על הסוגיה הזו, במיוחד לאור האירועים האחרונים. נמצאים איתנו גם לירן וגם גיל, שלום, מה שלומכם? גיל, בוא תספר לנו טיפה על עצמך, קצת לסופים, איפה אתה מגיע? אני אספר, אבל צריך לעבור כמה שיותר מהר לנושא, כי הוא באמת חשוב והוא גם בוער. שמי גיל ביילין, אני יועץ אסטרטגי, אני יושב ראש ארגון לביטחון בכבישים, מקדם יוזמות חברתיות וציבוריות. ביילין קצת מצלצל לי מוכר. כן, גם אבא שלי כשמצלצל וכתוב יוסי על המסך, אז גם אצלי זה מצלצל. נהדר, נהדר. אז תודה לך שהגעת. תודה. תכף אנחנו נשוב אליך. לירן, מה שלומך? בסדר גמור, נעים מאוד. מאיפה אתה מגיע אלינו? אני מגיע מחולון, אני כלכלן במקצועי במכון למחקר הביטחון לאומי, סיימתי שם ממש לאחרונה, פעיל באגף הסברה קשרי חוץ, בהתנדבות כמובן, בליכוד, פעיל גם בעירי חולון, וזה ככה בגדול, הביא אותנו ככה לדבר גם על הנושא החשוב הזה, שהוא באמת באמת בוער ממש בימים אלה. אז נהדר. נשמח כמובן לגעת. אנחנו מיד ניכנס אל הסוגיה עצמה. חברים, אני מקווה שאתם כבר מכירים את הכללים, ובמקרה שלא נסביר לכם עוד הפעם, 90 שניות ראשונות לכל אחד מכם לדבר על הצופים בבית, ולנסות להסביר את עמדתו, ואתם בבית כמובן מוזמנים להיכנס לאתר ולאפליקציה עוד הפעם, ולהצביע ולהשפיע מי שכנע אתכם יותר, זה מאוד חשוב לנו. גיל, בוא נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות אל הצופים, בבקשה. אז בעצם מה שאנחנו קיבלנו במתנה, מתנה די מפוקפקת, זו תוכנית שנקראת תוכנית טראמפ, או תוכנית המאה. הכוח שלנו, החוזק שלנו, זה שאנחנו בעצם מדינה יהודית ומדינה דמוקרטית ביחד. משם אנחנו שואבים את הכוחות. אבל אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית ששואפת להשתלט על שטחי ארץ ישראל המנדטורית בעצם. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. ברגע ששלושת הדברים האלה הם בתוך משפט אחד, הם בתוך משפט שכל כך מגדיר אותנו, יש לנו כאן דילמה מובנית. ולכן, כשאני מסתכל על תוכנית טראמפ, אני רואה שזאת לא באמת מתנה. זה לא תוכנית המאה, זה התוכנית המפוקפקת של המאה. כי אני מסתכל ורואה תוכנית שכתבו אנשים שלא היו בשטח. אני מכיר את השטח, אני נסעתי לראות במיוחד מקומות ספציפיים. אני ראיתי שהתוכנית הזאת היא לא ישימה. היא תוכנית שקודם כל בשביל שנקבל אותה, עולה לנו 52 מיליארד שקל. היא תוכנית שמלאה במובלעות, 60 מובלעות ביחד, גם לנו וגם לפלסטינים.
מה זה מובלעות? מובלעות זה אומר שצריך או גדר מסביב או חיילים שישמרו שם. זאת אומרת שאנחנו צריכים גם למלא את השטח בחיילים, לגייס חיילי מילואים שלנו. זו תוכנית שמסכנת את הגבול שלנו עם ירדן, זו תוכנית שמסכנת את הגבול שלנו עם מצרים, זו תוכנית שמסכנת את היחסים שלנו עם הרשות הפלסטינית. תודה רבה לך גיל, באמת דברים שמגיעים אני רואה מהלב. לירן, אותו הדבר, 90 שניות יש לך פה מתמודד מאוד רציני, גם לך 90 שניות לפנות אל הצופים, בבקשה. טוב, אנחנו למעשה נמצאים בימים שלראשונה תוכנית טראמפ, בעצם נותנת לנו את ההזדמנות לממש את הריבונות שלנו על ארצנו. כשאני אומר, החלת הריבונות על ארצנו, הכוונה המשמעות היא הכרה בזכותנו ההיסטורית להיות כאן. השאלה היא בסופו של יום על מה המאבק בעצם בארץ ישראל. אנחנו מבינים שהמאבק הוא, זה לא עניין של שטחים גמורת שלום, הדבר הזה הוא פסה והובן עם הזמן שזה לא נכון. אלא עצם ההכרה שלנו על, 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 על זכויותינו ההיסטוריות. ובזה, על זה ניסו להערים עלינו במשך הזמן, ניסו להרים עלינו את ההכרה הזאת שלא נקבל אותה. ועם הזמן בא תוכנית טראמפ ואומרת, אנחנו מכירים את המציאות, אנחנו מבינים מה הבעיה כאן, אנחנו מבינים שהפלסטינים ממשיכים עם הכספים שהם מקבלים, הם מממנים טרור, ממשיכים לעשות בלגן, ממשיכים לא לקבל את המציאות הזו של העם היהודי בארצו. אז בא טראמפ ואומר, אני מוכן לקבל את ההכרה, אני מוכן לשבת ולפרק בעצם בסופו של דבר את הפלסטינים מן הטרור, ובאותו זמן ובאותה יד, ישראל היא זו שבסופו של דבר תמשיך להוביל בשטח. ברגע שישראל ממשיכה להוביל בשטח, אין בעצם חשש שהדבר הזה יוביל לאיזושהי פגיעה באינטרסים הלאומיים שלנו. גם ירדן, אגב, תעדיף שישראל תישב על הגדר, ולא איזושהי ישות שלא ברור לאיפה היא תוביל אותנו. ולכן יש לנו אינטרס חשוב בדבר הזה. תודה רבה לך לירן, ואנחנו מיד עם המקצה השני שלנו של שאלת שאלות. ואתם בבית כמובן, אני מקווה שאתם בינתיים מצביעים ומשפיעים, אנחנו רוצים לדעת מה דעתכם. אז חברים, כמה שאלות ככה להבין קצת יותר לעומק. גיל, אני רוצה להתחיל איתך. תשמע, אתה נראה לי בן אדם שבאמת טובת המדינה מונחת לנגד עיניו, ואתה, אני מניח שאולי אתה רוצה הסכם עם ערבי ארץ ישראל, הפלסטינאים, ואני רוצה לשאול אותך, אז מה הבעיה בעצם בתוכנית המאה? מביאים לנו הפלסטינאים. פה... מביאים לנו הסכם פה, הפלסטינאים. עם הפלסטינאים. מביאים לנו פה הסכם. הסכם עם חלוקה כלשהי של השטחים, עם ישות פלסטינאית כלשהי. מה הבעיה בהסכם הזה לעומת הסכמים אחרים שהצד השמאלי במפה, נקרא לזה ככה, תמך בהם? אני אגיד לך מה הבעיה. אני אגב בעד סיפוח של חלק מהמקומות, בטח של בקעת הירדן. הבעיה הגדולה שלי זה עם מה שיש בתוך ה-180 עמודים האלה. הבעיה הגדולה, ואני מקווה שכל הצופים שלנו קראו, כי אחרת הם לא יכולים להצביע סתם בלי לקרוא את זה, אבל א', מבחינת הצופים הימניים, אני מניח שהם יודעים שיש שם גרעין למדינה פלסטינית. דבר נוסף, ברגע שאנחנו נגיד שנהיה מוכנים לשלם את 52 מיליארד השקלים, כולל תחזוקה שנתית, שזה לא מעט כסף, שאנחנו נהיה מוכנים לשלוח לשם בין 300 ל-400 אלף חיילים שהתפרסו על כל השטח, כי התושבים שלנו, הישראלים, המתיישבים שגרים שם, יצטרכו הגנה. אנחנו לא נפקיר אותם בלי גדרות ובלי צבא, נכון? אינטרס שלנו, נכון. זאת אומרת, אנחנו גם צריכים לשלם מחיר כבד כלכלי, גם צריכים לשלוח את הצבא שלנו לשם שיעשה שם סדר, גם ברגע שמכריזים על סיפוח, זה אומר דבר אחד. זה אומר שהרשות הפלסטינית קורסת, כי זה מצית את השטח. כשזה מצית את השטח, יש שם, יכול להיות גם שתהיה שם אינטיפאדה מחדש. השטח יבער תרתי משמע שם. לכן חשובים החיילים שלנו שיגנו על המתיישבים בשטחים האלה. עכשיו, אם גם הגבול עם ירדן שהיום הוא שקט, הגבול עם מצרים שהיום הוא שקט, לא מצריך הרבה נוכחות שלנו, של החיילים שלנו שם, גם לא תהיה רשות פלסטינית, שהיא בעצם הקשר שלנו, של ראש הממשלה שלנו, של נתניהו. נתניהו לא מדבר עם אחרון הפלסטינים שצריכים משהו. כלכלה, חינוך, לנקות את הזבל. בסדר? יש את הרשות. בשביל זה ביבי מעביר לשם כספים כל חודש. זאת אומרת... תודה לך גיל, רק בוא נסיים, כי אני רוצה באמת שנעבור גם לאלירן. ברגע שאנחנו הולכים להסכם כזה, אין רשות,
יש שטח בוער, יש חיילים שלנו בשטח, זה יהיה כמו לבנון שאנחנו יודעים איך נכנסים ולא יודעים איך יוצאים. וכל זה בשביל מה? שתהיה לנו מדינה יותר גדולה עם רוב פלסטיני. ולא בשביל גיל, זה תודה עלו לך. הסבים והסבתות שלנו לישראל. תודה, תודה. ותכף אנחנו נשוב אליך, אל תדאג. לירן, שמעת פה באמת דברים נוקבים שאמר כאן גיל. איך אתה עונה לו לכל האיומים הללו שיוצאים מדבריו? זאת אומרת, יש לנו פה ביטויים של להציט את השטח ורוב פלסטיני ומדינה פלסטינית, ובעצם אני קצת חושש. מה אתה חושב על הדבר רגע, הזה? רגע, אז תצביע בשבילי. רגע, בוא ניתן ללירן. את האיומים האלו כמובן גם שמענו כאשר בנשיא טראמפ באבר כמובן הכריז על ירושלים כבירת ישראל. כמובן שזה לא דומה, אבל בכל מקרה עדיין זה יותר דומה להכרה אמריקאית על ירושלים מאשר איזשהו דבר אחר. זה יותר אפילו דומה לרמת הגולן אפילו הייתי אומר, מאשר לבנון שצוין. גם זה אפשר כמובן להתווכח על הדבר הזה, כי אנחנו בסופו של יום באים ומראים את הכרת המציאות שלנו בשטח. בסופו של דבר אנחנו צריכים להבין, אנחנו צפויים להגיע ל-15 מיליון איש. הדבר הזה, יש לזה משמעויות אסטרטגיות מאוד גדולות לישראל. אם זה תשתיות שאנחנו חייבים את החוק הישראלי כדי להמשיך ולפתח שם. זה לא מספיק רק הבנייה כדי שאנשים יגרו. צריך להמשיך לפתח כבישים עוקפים כדי לצאת מהפקקים ודברים מאוד מאוד רציניים שהדברים האלה לא יהיו. עכשיו, בקשר לרשות הפלסטינית, אני רוצה לומר מילה. אין להם שום אינטרס להתפרק מנכסיהם. ודאי לא בעת הזאת, גם לא בעת הסיפוח. ומדוע? יש שם הרבה שונאים להם, בדיוק כמו שהיה בעזה, בדיוק כמו שהיה בדברים אחרים, במקומות אחרים שהם יודעים שאם הם יתפרקו, זה יביא עליהם צרות מאוד מאוד גדולות, ולכן הם לא יכולים בסופו תודה. של דבר להתפרק מנצח. תודה לך לירן, תודה לך לירן. אני מסכים איתו. רגע, מיד אנחנו ניתן לכם, שנייה אחת, אנחנו נראה כמה אתם מסכימים וכמה אתם לא מסכימים. אני רוצה לתת לכם עכשיו את הזמן שנייה לבד לדבר, לראות במה באמת אתם מסכימים ובמה לא, ואתם בבית, כמובן שאני מזכיר לכם בינתיים, לא שכחנו מכם, להיכנס לאתר ולאפליקציה, ולהצביע מי מבין הנכבדים פה שכנע אתכם יותר. זה חשוב לנו לדעת. לירן, אני רוצה באמת, כמו שאני אוהב תמיד להתחיל, שאלה אחת ממך אל גיל, ואני אתן לכם אחרי זה את הבמה. שאלה לגיל, אני אשמח. זו שאלה שאני אוהב לשאול הרבה אנשים מהצד השני, ואני אשאל את השאלה הבאה. אם במידה והדבר יסתיים באוטונומיה מנהלית, קרי, הפלסטינים לא יבואו לשולחן המסע ומתן, אבל בסופו של דבר הם לא יתפרקו. האם בסופו של דבר אתה תוכל לחיות עם המתווה הזה? קרי, זה אומר שהדבר, שהם לא מתפרקים והם נשארים, אבל הם נשארים על תקן אוטונומיה מנהלית. תודה, תודה לך לירן, ואני משאיר אתכם עם השאלה הזו. חברים, בבקשה. אני רוצה יותר להבין מה זה אוטונומיה מנהלית, כי אם הם תחתנו וזה מדינה בריבונות שלנו שאנחנו שולטים על רוב פלסטיני, זה לא ייגמר טוב. זה לא ייגמר טוב, לא שזה, זה לא ייגמר טוב, כי זה לא יכול להיגמר טוב, כי אנחנו, כל עם לא יכול לשלוט על עם אחר שרוצה את השטח, והוא נעשה יותר ויותר ויותר גדול. תראה בירושלים, אם היה רץ נציג, אם הייתה זכות הצבעה לפלסטינים להצביע בירושלים, מבחינה מספרית הם הרוב, והיה לנו היום ראש עיריית ירושלים, היה לנו היום ראש עיריית ירושלים פלסטיני. אני לא רוצה. יכול להיות שהצד השני רואה משהו אחר וזה בסדר מבחינת הימין. אני לא רוצה לא ראש עיריית ירושלים פלסטיני, אני לא רוצה ראש ממשלה פלסטיני. המדינה הזאת היא מדינה שלנו, העם היהודי, ואנחנו פה הרוב. תראה, אני יכול להבין מה שאתה אומר, ואני עדיין טוען שצריך קודם כל באמת לבדוק ולעשות מחקר עומק כמה באמת הפלסטינים הם בשטח, כי שומעים הרבה טיעונים שצריך לבדוק אותם. הנתונים באמת האחרונים, אגב, אני בדקתי את זה לפני השידור, זה 6.5 מיליון ערבים ופלסטינים מול 6.5. כן, של הכל, אבל עזה והשטחים וערבי ישראל. יש מי שמערער על הנתונים האלה, אני לא יודע אם עכשיו אני יכול לאמת אותם או לא, כי זה דבר שצריך באמת לראות באמת בשטח, האם זה נכון או לא. היום בבוקר, לא ספרתי זה מהאינטרנט. נכון, אני אומר, אבל השאלה האם, כי אנחנו מסתמכים בסופו של יום על הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה של הרשות הפלסטינית, והשאלה כמה היא אמינה, אתם יודעים כמה, האם האמינות של זה היא גדולה או לא, אבל
בסופו של דבר... אלה הנתונים גם שלנו, גם שלנו, לא מה שסיפרו לנו. בסופו של דבר מה שאני אומר זה שאני יכול להסכים עם החשש הזה. אגב, תוכנית טראמפ באמת באה ואומרת שיש את ההפרדה, הפרדה קיימת. אגב, גם באוטונומיה מנהלית יש איזשהו סוג של הפרדה, יש רשות פלסטינית, יש איזושהי ישות. אבל בסופו של דבר היא מכבדת ומכירה את הזכות שלנו להיות כאן, כמה שהם כל הזמן, כל השנים, ברחו מזה, ברחו מלהכיר את המציאות שלנו כאן. וזה באה תוכנית טראמפ ואומרת, תוכנית טראמפ באה ואומרת, חברים, אנחנו מבינים את המציאות, אנחנו מכירים את הבעיה בשטח, פלסטינים מעולם לא הסכימו לבוא ולהגיד, אנחנו מכירים באיזושהי זכות של יהודי. גם המובלעות, אני בסופו של יום אומר, צהל הוא הריבון. ב-88 הייתה הכרה פעם ראשונה, וב-93 פעם זה שנייה. זה היה, כולנו יודעים שהיא הכרה שהם נוטלת בספק. זה לא הגיע למימוש, אבל הייתה הכרה. היא הכרה מוטלת בספק, אפשר לשאול הרבה אנשים, אני שאלתי הרבה אנשים, אגב, יש הרבה שמות שאני יכול לזרוק פה לחלל האוויר, רק ויקטור קלן למשל ישב מול הפלסטינים, אומר צחקו לו בפנים, הרבה אנשים שאתה תוכל לדבר איתם ולראות. אבל באופן רשמי, ב-88 הייתה הכרה פעם ראשונה, ב-93 פעם שנייה. זה היה שקר משום שהם דיברו בערבית בשפה אחת ובאנגלית בשפה אחרת. הם אף פעם לא באמת, אני לא יודע אם הם באמת הכירו בסופו של דבר הכרה אמיתית. אם לא הביאו אף אחד דובר שתי שפות למסע ומתן, זה פשלה של מי ששלח. של מי ששלח. אני מבין, אבל אני אומר בסופו של דבר... 88 זה היה שמיר אגב, זה לא... בסדר, אבל בסדר, שמיר כולנו יודעים איך... לא, בשביל ההצבעות אני אומר. לא, שמיר בסופו של דבר יודעים שיש לו זכות מאוד מאוד גדולה. אגב, מדברים על שמיר, שמיר זה עכשיו התקופה שלו, יום הפטירה שלו, לשמיר יש זכות גדולה מאוד על חלק מהריבונות, כי כולם יודעים שבמדריד הוא עמד על הזכות הזו, הוא אתגר מאוד מימין, לא מובן לי עד היום. אני שואל את עצמי על מה שמיר הוא אתגר מימין, אנחנו לא נבין את זה, אותו דבר גם לימים לא נבין על מה נתניהו הוא אתגר מימין, גם זה אנחנו לא נבין לימין. כי בסופו של דבר נתניהו הביא זכות שמעולם לא הוקרה בעצם מעולם לפני כן על ידי מעצמה כמו ארצות הברית, הוא הביא בשטח אבל, אבל בנט מבין, מבין, בנט כנראה קרא את 180 העמודים של ההסכם ומבין, אז גם אתה מבין שיש שם זרע למדינה פלסטינית. תראה, מה זה מדינה פשוט? יש שם הכרה ברגע שאנחנו נעשה את זה בתחילתה של מדינה פלסטינית. זה יהיה אולי בעוד 4 שנים. ארבע שנים זה תקופה שעוברת, אתה מכיר את זה. ואם הם לא באים, אז אני אומר, אם הם לא באים, אז תראה, אם הם יבואו, אז תראה, שלום אמת, אנחנו אולי נוכל לדבר. אני לא אומר ששלום אמת עכשיו זה איזשהו דבר חס מלהזכיר, חס ושלום. אני לא תשמע דבר כזה. אני חושב שגם ראש הממשלה מבין ששלום אמת, אפשר לבוא ולהביא את זה. אבל בסופו של דבר, אתה יודע. חברים, חברים, כמעט ותם לנו הזמן. אני לא שאלתי שאלה. אני שנייה אחת רוצה, לא שאלת שאלה, היה לך עכשיו את הזמן, אבל אני אשאל עכשיו את השאלות האחרונות. באמת, לא נשאר לנו הרבה זמן, שאלה קצרה לכל אחד מכם. גיל, אני רוצה להתחיל איתך. שמעתי את מה שאת אומר, הדברים האלה באמת, אתה יודע, אפילו קצת מהלכים אימים. אתה דיברת קודם באמת על נושא של להצית את השטח, ובזבוז כספים עצום וכולי וכולי. ואני שואל אותך, אולי באמת אתה קצת מגזים, אולי הצד הזה השמאלי במפה הפוליטית הוא טיפה מגזים, זאת אומרת, יש רשות פלסטינית, אולי אין להם איזשהו אינטרס להתפרק, למה ישר אנחנו חושבים למה כל דבר לבוא ולהלך אימים על הציבור, להגיד שעוד שנייה אנחנו מציטים את השטח? לרשות בוודאי שאין אינטרס להתפרק, אבל מה שיקרה שם, וזאת הנקודה שסיימנו קודם את זה, ואמרתי שאני מסכים איתך, זה שהרשות הפלסטינית, ברגע שיש, היא תקבל דלגיטימציה, ברגע של סיפוח היא מקבלת דלגיטימציה, הרשות תקרוס. וכמו שאתה אמרת קודם, בכזה מצב מי שיכנס זה הגורמים הקיצוניים, ואני מסכים איתך עדיין, זה הג'יהאד וזה החמאס, ואנחנו נצטרך לעמוד לך, מולם, ולא לך, מול גיל, הרשות הפלסטינית. אנחנו פשוט ממש קצרים בזמן, תודה. לירן, גם אליך שאלה אחרונה. אני רוצה לשאול אותך שאלה כזו לסיום, שגם בהכרח מתקשרת, אולי לא למה שדיברתם עד עכשיו, אבל עדיין, עדיין לא התרחשה אותה ריבונות שכיווינו לה. מה אתה חושב לדעתך, הדבר הזה אולי הממשלה לא יכולה, הרכב הממשלה לא מאפשר את הסוגיה הזו, מה לדעתך הסיבה? לדעתי, כשראש הממשלה ירגיש שזה נכון לאינטרס הלאומי להביא את זה להצבעה, הוא יביא את זה להצבעה. האם תהיה ריבונות או לא, זה יהיה תלוי באמת בשותפים, ולא רק בשותפים, גם בחבר'ה באופוזיציה. גם אלה שאומרים את דעתם, ובסופו של דבר חשוב לנו בעצם להבהיר שזוהי זכותנו הלאומית שהייתה מימים ימים, ויש הזדמנות עכשיו לבוא ולממש אותה בשטח. הבנתי אותך לירן, תודה רבה, תודה לכם חברים. אנחנו מגיעים למקצה האחרון שבו לכל אחד מכם תינתן 30 שניות אחרונות לסכם את עצמכם מול הצופים. אתם בבית, יש לכם באמת עוד 30 שניות לכל אחד מהחבר'ה פה לנסות לשכנע אתכם, תצביעו ותשפיעו. אז גיל, קדימה, בבקשה 30 שניות אל הצופים. אז מה שבאמת חשוב לי זה שאנחנו
נישאר מדינה יהודית עם רוב יהודי במדינה שלנו, שזה יהיה בשליטה שלנו, כי אחרת הסבים והסבתות שלנו, שהחלום שלהם היה לעלות לארץ ישראל, יקבלו, לא יקבלו, אבל אנחנו, הנכדים שלהם, נקבל מדינה או מדינת אפרטייד, או מדינה שנשלטת לא על ידינו, וזה נורא, זה סוף החזון הציוני, ואסור שזה יקרה. תודה רבה לך, גיל. תודה. לירן, עכשיו הזמן עובר אליך, 30 שניות אחרונות אל הצופים, בבקשה. ניתנת לנו הזדמנות היסטורית לבוא ולממש את זכותנו על ארץ ישראל. אני חושב שזו הייתה הזדמנות אולי מבין היחידות שנשארו לנו בחלון ההזדמנויות שעוד קיים, ואנחנו חייבים לבוא ולממש את הדבר הזה על פי סעיף 80, פרק 12 למגילת האומות המאוחדות. יש לנו את ההזדמנות לבוא ולממש אותה ולא להפסיד את ההזדמנות, את ההזדמנות הזו. באמת זה דבר חסר תקדים. אני חושב שעכשיו לטובת הביטחון שלנו והאינטרסים הלאומיים, גם לקשר בין הרשות והחתנות, תודה לך. אני מודה לכם שוב, גם לך לירן וגם לך גיל. תודה רבה. אני מקווה שאתם בבית הצפתם והשפעתם. אנחנו נרצה לראות מה היו תגובותיכם לנושא הזה. ואנחנו מיד עכשיו יוצאים להפסקה קצרצרה, ומיד אחריה הסוגיה שבאמת מעסיקה, אני חושב פה, את כל תושבי תל אביב, תחבורה ציבורית בשבת, כן או לא. אבל תכף אנחנו מבזה, קודם כל הפסקה קצרה, להתראות. חזרתם אלינו, איזה כיף, אנחנו עם האימות האחרון להיום כאן בתוכנית אימות, סוגיה באמת שממש ממש מעסיקה, אני בטוח, את כל תושבי תל אביב. תחבורה ציבורית בשבת, האם לאפשר את הדבר הזה או לא? כבר כל כך הרבה דנו בנושא, אבל היום הבאנו שני מרואיינים חדשים שיוכלו ואולי טיפה להאיר את פנינו ולהגיד תושבים בנושא הזה. נמצאים איתנו היום גם גיא וגם אלון, מה שלומך אלון? בסדר גמור. בוא תספר טיפה לצופים איפה אתה מגיע אלינו. אני אלון ברקמן, אני מגיע, אני גר בצפון תל אביב, אני לומד באוניברסיטת תל אביב בתוכנית בשם פקם, שזה פילוסופיה, כלכלה, מדעי המדינה ומשפטים. תקופת מבחנים עכשיו. כן, כן, תקופת מבחנים, כן, הולך אחלה סך הכל. עכשיו הכל עבר למקוון, אז זה קצת בלגן, אבל מסתדרים סך הכל. אוקיי, אוקיי, טוב, אז תודה שבאת. גיא, מה שלומך? הכל בסדר, מצוין. יופי, בוא תספר טיפה על עצמך לצופים, איפה אתה מגיע אלינו? אני גיא דאובה, בן 30, מפתח תקווה. נשוי, כרגע מסיים תואר ראשון במדעי המדינה וארץ ישראל וארכיאולוגיה. הבנתי. אז גם אתה עכשיו בלימודים. כן, תקופת מבחנים שמאתגרת. הבנתי. אוקיי, בסדר חברים, אז תודה שבאתם ואנחנו מיד מתחילים. עוד הפעם, למקרה שאתם לא מכירים את כללי הפורמט, לכל אחד מכם יהיו 90 שניות ראשונות להציג את עמדתכם אל הקהל. אתם בבית כמובן, אני בטוח שאתם כבר רגילים להיכנס לאתר ולאפליקציה ולהגיד מה דעתכם בנושא של הסוגיה הזו, זה מאוד חשוב לנו לדעת, אבל כדי שיהיה לכם יותר קל בואו נשמע מה המתמודדים אומרים. אלון, בואו נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות אל הצופים, בבקשה. כן. אז הטעות הבסיסית שעושים לגבי תחבורה ציבורית בשבת, לפחות הטעות בדיון הכללי, זה שזה המחשבה שזה כאילו מטורות. זה לא מטורות. זה שירות חיוני לציבור. כמו מים, כמו חשמל. העובדה שאין לנו תחבורה ציבורית בשבת, גורמת לכך שאנחנו בעצם, גורמת לכך שכל אזרח במדינת ישראל שרוצה לצאת לבלות בשבת, לבקר משפחה וגם לעבוד, כי יש אנשים שעובדים בשבת, יצטרך לקנות רכב. עכשיו, הדבר הזה, לא רק שהוא בעצם מייקר את החיים לאזרחים חלשים ולאזרחים עניים ולכל אזרחי ישראל בפועל, הוא גם גורם לכך שאנחנו נהיה עם כמות צפיפות בכבישים שהיא פי 3.5 מה-OECD. וזה מעבר לכך שזה מעצבן לשבת בפקקים, זה עולה לנו 22 מיליארד שקל בשנה, לפי נתונים של משרדי ממשלה שונים, הפקקים האלה בכבישים, וכמובן זה מרחיק את הפריפריה מהמרכז, כל הזמן נתניהו אומר לקרב את הפריפריה למרכז, אני סתם נותן אותו בתור דוגמה כי זה מה שהיה לראש, אבל היעדר תחבורה ציבורית בשבת בעצם מרחיק אותנו מהמציאות הזאת, כי זה מאלץ אנשים לקנות רכב, לפקוק את הכבישים שלנו. וזהו, אני חושב, יש עוד טיעונים, אני מקווה לפרט עליהם בהמשך, אני חושב שתחבורה ציבורית בשבת זה שירות חיוני, כמו שירותים אחרים, ולכן צריך לקיים אותו. נהדר אלון, תודה לך. גיא, באותו אופן, 90 שניות אל הצופים בבית, קודם כל להביע את עמדתך, ואולי גם להתחיל ולהגיד למה אתה צודק. אוקיי, אז נתחיל מעניין תחבורה ציבורית בשבת ונלך הכי אחורה שאפשר, שמדבר למעשה על זמן הקמת המדינה. תחבורה ציבורית היא אחד מעקרונות הסטטוס קוו שהוסכמו על ידי בין כל המפלגות לבין המפלגות החרדיות והדתיות. זה אחד העקרונות המנחים שעל בסיסם התחלנו עם הדבר הנחמד והקטן הזה שנקרא מדינת ישראל.
עכשיו, כל הדיון והשאלה סביב הנושא הזה, מדברים על דיון ערכי ודיון עקרוני. אנחנו לא מדברים פה על משהו שהוא, על משהו שהוא באוויר, אנחנו לא מדברים פה על משהו שהוא, שהוא צורך, אנחנו אפילו לא מדברים פה על משהו שהוא בגדר זכות. אנחנו מדברים פה על עניין של הפרת ערכים. מבחינת הערכים הדתיים, הערכים ההלכתיים, כאשר אנחנו מדברים על תחבורה ציבורית, דבר שהוא ציבורי, דבר שממומן מכספי המדינה, כלומר, מהכסף שלי, מהכסף שלכם, מהכסף של, גם של אלון, הדבר הזה ממומן על ידי, ואני למעשה, אני גיא, תומך ומממן את התחבורה הציבורית בשבת, וכשאנחנו מסתכלים על זה בפן הדתי, בפן ההלכתי, אני גיא למעשה מממן הפרת חילול שבת בפומבי, חילול שבת בפרסיה, דבר שבכל העניין של, בכל ההיסטוריה היהודית, עניין הפרהסיה זה היה הדבר, הדבר שבאמת הכי בעייתי. תודה רבה לך גיא, ואנחנו מיד ממשיכים עכשיו עם מעט שאלות, אני רוצה טיפה לנסות להיכנס לעומקם של הדברים. אלון, אני רוצה להתחיל איתך, אני רוצה לשאול אותך, מדבר פה גיא על ערכים. אנחנו בכל זאת נמצאים במדינה יהודית, זה ככה מאז שהוקמה המדינה, יש לנו את חוק השבות, יש לנו עניין של כשרות, ויש גם עניין של שמירת השבת בפרסיה. מה אתה עונה לטיעון הזה? אולי לא הכל זה כסף או נוחות? נכון, לא הכל הוא כסף או נוחות, אבל יש שירותים בסיסיים מבחינתי שהמדינה בכל זאת מספקת בשבת. ואני טוען שתחבורה ציבורית צריכה להיות אחד מהם. בגלל הדברים שאמרתי ובגלל דרך אגב שזה גם פיקוח נפש. 40% מהתאונות הקטלניות שמתבצעות בהם, שבהם יש נהגים צעירים, מתבצעות בסופי שבוע. למה? הם יוצאים לבלות, משתכרים, ואין להם דרך בטוחה להגיע חזרה הביתה. אז אפשר להגיד שזה אחריותם, אבל מצד שני יש כאן עניין של פיקוח נפש. תחבורה ציבורית בשבת יכולה להציל חיים, יכולה לצמצם קקים, ולכן מדובר כאן באיזשהו שירות ציבורי, ויש לנו שירותים ציבוריים אחרים שגם מספקים אותם בשבת. בסופו של דבר יום השבת הוא יום מקודש, אבל הוא יום מקודש גם בגלל שזה יום שבו אנחנו יכולים לראות את המשפחה, יום שבו אנחנו יכולים לבקר את סבא וסבתא שלנו, שזה דבר מאוד מאוד חשוב, יום שבו אנחנו יכולים להיות עם קהילה רחבה יותר. זה המשמעות של שבת בשבילי ובשביל המון המון ישראלים אחרים. והעובדה שאין תחבורה ציבורית בשבת מונעת מאיתנו את האפשרות הנוחה לקיים את יום השבת כפי שאנחנו מאמינים בו. הבנתי אותך, תודה. גיא, אומרים כאן דברים שגם אולי רומזים על ערכים, זאת אומרת, מדבר כאן אלון על ערכים, אולי לא ערכי השבת, אבל ערכים אחרים של משפחה, של ביחד, גם אולי ערכים של פיקוח נפש, כמו שהוא אמר. מה אתה עונה על סוגיית הערכים האלו שאלון מדבר עליהם? תראה, כשאנחנו מדברים על עניין של ערכים, ודאי שערך המשפחה זה ערך חשוב מאוד, זה אפילו זה ערך מאוד נעלה ביהדות. אנחנו יודעים שבפסח, ערב פסח, צריך ללכת לסב את כל המשפחה יחד מסובים לשולחן הסדר, וזה עניין שהוא מאוד, מאוד חשוב, וודאי כבודו מקום המונח. אבל אנחנו מסתכלים על עניין של חילול השבת. חילול השבת, חז"ל גם אומרים לנו קבל את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, ויש גם, מדובר גם, ואת שבתותי תשמור. כלומר, קבל את אביך ואת אמך עד הנקודה שבה אתה צריך לחלל שבת עבורם. אז כשאני, שוב, וזה זמן עניין הבעייתיות בתחבורה הציבורית, הציבוריות שלה. כשאני צריך, כשאני גיא, ואדם חרדי מבני ברק, ואדם דתי ואדם מסורתי, שאנחנו צריכים מהכסף שלנו, שאנחנו משלמים של המיסים, לממן את אותה תחבורה ציבורית, אותו חילול שבת, כאן מדובר על הפרה בוטה של הערכים בהם אנחנו מאמינים. הבנתי אותך, אוקיי. יש שאלה שהיית רוצה להפנות לאלון? רציתי לשאול אותך, מה תגיד על עניין צה"ל? אם אתה מדבר על תחבורה ציבורית שתהיה בשבת, למה צהל לא מתפקד כרגיל בשבת? למה בשבת, אתה אומר, תחבורה ציבורית זה שירותים בסיסיים. אז למה בשבת אין פעולות כיף בצהל? תודה לך גיא, עם השאלה הזו שתפתח את האימות שלכם אחד עם השני, אני רוצה להשאיר אתכם כאן, אני אעזוב אתכם לכמה דקות, נראה לאן זה מתפתח. אתם בבית, לא שכחנו מכם, כבר, אני מקווה שכבר נכנסתם לאתר ולאפליקציה, אנחנו מחכים להצבעות שלכם ולראות מה אתם חושבים. גם תכתבו לנו, תגיבו לנו, זה תמיד מעניין אותנו. חברים, בבקשה, הבמה שלכם. אז קודם כל אני חולק עליך. הצבא כן פועל ביום שבת.
אנשים חיילים, אני מכיר הרבה מאוד חברים שיושבים שמירות בימי שישי ושבת, שנשארים בסופי שבוע, הצבא מבצע פעולות מבצעיות בשבת. שוב, בגלל העיקרון הזה של בעצם מדובר כאן באיזשהו שירות הכרחי לאזרחים. כאן ממש מדובר בפיקוח נפש, ואני טוען שגם תחבורה ציבורית בשבת, במובנים אחרים, מהווה גם מפיקוח נפש. העובדה שאנחנו... תוכל להדגים? מה? תוכל להדגים על תחבורה ציבורית ופיקוח נפש? כן, אז זה הנתון שאמרתי קודם. 40% מהתאונות הקטלניות בכבישי ישראל בקרב נהגים צעירים מתרחשות בסופי השבוע. והתאונות האלה מתרחשות בגלל שנהגים נוסעים במכוניות שלהם ואין להם את האפשרות לאיזושהי דרך נוכל לחזור הביתה ממקום הבילוי, מהמשפחה שלהם, כל הדברים שאנשים אוהבים ומעוניינים לעשות בשבת, שזה ערך השבת בשבילם. אני יכול לשאול כמה אחוז מתוך אותם 40% של נהגים צעירים נוסעים שטויים? יכול להיות שיש, זאת אומרת, אני לא מפקפק בזה, אבל זאת אומרת, השאלה היא האם המדינה בעצם צריכה להגיד להם אחריות שלכם, קחו את זה על עצמכם, ויכול להיות, אפשר לטעון שכן. אבל מצד שני, כשמדובר כאן בכל זאת על אנשים שכל מה שהם רוצים לעשות בסך הכל, זה לבלוע את היום החופשי היחיד שלהם. אין לנו הרבה מאוד ימים חופשיים בשנה. גם בחגים, דרך אגב, אתה לא יכול להתנייד בתחבורה ציבורית, וגם שם אנשים אוהבים לנצל את זה לבילויים. יוצא שחלק גדול מהחיים שלנו, אנחנו חייבים להתנייד למקומות ברכב. וככה אתה בעצם בא ומונע מהאנשים את האפשרות להתנהל בצורה בטוחה הביתה, ממקום למקום. אנחנו יודעים שאוטובוסים הרבה יותר בטוחים מאשר תחבורה ברכבים. העובדה שאין לו תחבורה ציבורית בשבת מאלצת ישראלים לרכוש רכב, מאלצת ישראלים להשתמש יותר ברכב מאשר במדינות מקבילות, וככה בעצם מובילה ליותר תאונות ויותר... כשאתה מדבר על עניין התחבורה הציבורית שמאלצת את האנשים לרכוש רכב, אתה צריך גם להסתכל על מפת התחבורה הציבורית במדינת ישראל לעומת מדינות ה-OECD. היישובים במדינת ישראל הרבה פחות מרושתים מבחינת תחבורה ציבורית, הפריפריה הרבה יותר רחוקה לעומת שאר מדינות ה-OECD. כך שאת עניין של, הקניית רכב פרטי והשימוש ברכב פרטי, אתה לא יכול לקחת את הנתון הזה ולהשליך אותו אך ורק על עניין השבת. כשאתה מדבר על עניין השבת ואתה מדבר, אתה מוסיף את עניין החגים, אני אפרגן לך ואגיד שאנחנו מדברים על שישית מהשנה. אנחנו מדברים על 52 שבתות פלוס חגים וימים נוראים, אנחנו מדברים על 60 ימים בשנה, שישית מהשנה, כלומר יום בשבוע. אנחנו מדברים על יום בשבוע שבו אנחנו אומרים, יום בשבוע, בו האדם צריך, כן, נכון, האדם צריך להסתדר. עכשיו, כשאתה מדבר על עניין של הנהגים הצעירים ואנשים שרוצים להגיע לכל מיני אזורים שרואים, אני לא אומר, אל תגיעו. אני לא אומר שלא צריך לאפשר את זה. אני רק אומר שלא צריך לקחת ממני וממוישה, מבני ברק ומכל אדם שומר מסורת שמאמין בערך השבת, לא צריך לקחת מאיתנו כסף על מנת לממן את כל העניין הזה. חברים, כמעט ותם לנו הזמן. זה באמת היה דיון מרתק. אני רוצה להפנות לכל אחד מכם שאלה אחרונה, ולאחר מכן אני אתן לכם גם לסכם את הדברים שלכם לצופים. אני מקווה שאתם בבית נכנסתם והצבעתם והשפעתם והמשיכים לכתוב לנו. אנחנו מקבלים אחלה של תגובות, זה באמת מעניין. אלון, קודם כל אני רוצה לשאול אותך, גיא, צריך טיפה אולי לשכנע אותך במה שנקרא בחשיבותה של השבת? לא, תראה, קודם כל אני מאמין מאוד בחשיבותה של השבת, אני מאוד אוהב את יום השבת, אני חושב שמדובר ביום מנוחה, יום מאוד מאוד מיוחד בהוויה הישראלית, יום שחשוב שיש לנו אותו, ולכן אני דרך אגב גם חושב שצריך לאפשר לאנשים ללכת ולעשות את הדברים החשובים ביום שבת בכמה שיותר נוחות, כמו לבקר משפחה, כמו ללכת לבלות, זאת אומרת, לאפשר להם באמת לחוות את יום השבת בצורה שהם מאמינים בה, וליהנות ממנו כמה שיותר. אז זה בעצם דבר אחד. אני בהחלט מעריך את הטיעונים של גיא. אני בהחלט חושב שיש ערך לשבת. אני גם מבין את הנקודה של משלם המיסים. אני רק רוצה לציין שגם אני, בתור אדם חילוני, צריך לשלם מיסים על דברים שמנוגדים לחלוטין לתפיסת העולם שלי. אני צריך לממן את המשרד לשירותי דת, אני צריך לממן תלמידי ישיבות, אני צריך לממן מגוון רחב מאוד של שירותים ממשלתיים. תודה לך, אלון. אנחנו מיד ניתן לך גם לסכם. גיא, גם שמעת קצת את הדברים של אלון, הוא צריך לשכנע אותך, אולי בחשיבות החופש של כל אחד לבטא את ערכיו בדרכים שלו? תראה, לאלון יש הרבה נקודות טובות ונכונות מאוד, אבל הבעיה העיקרית שלי עם נושא התחבורה הציבורית בשבת היא עניין הציבוריות שלה. אני לא נגד תחבורה בשבת, אני לא נגד התניידות של אנשים צעירים למקום למקום בשבת בצורה שלא תפגע בהם, בצורה שתגרום להם למינימום סיכון שיכול לצאת ולשתות עם החברים שלהם ולבלות, ושאנשים צעירים יכולו ללכת להורים ולבקר את המשפחה ולהנות בכלל ביום המנוחה שלהם. אני כן נגד שכל העניין הזה יעשה מכספי משלם המסים שבין היתר אני מממן אותם,
ובצורה הזאת אנחנו לומדים אותך. הבנתי אותך גיא, תודה רבה. אז אנחנו באמת נכנסים למקצה האחרון, 30 שניות אחרונות לכל אחד מכם לסכם את עצמו מול הצופים בבית, בזמן הזה שכמובן הם ממשיכים ומצביעים באתר ובאפליקציה. אלון, בבקשה, הבמה שלך, 30 שניות אחרונות אל הצופים. תודה רבה. העניין הוא ש... כן. העניין הוא שבעצם תחבורה ציבורית בשבת, בדיון הציבורי הכללי, כפי שניסיתי להסביר, מוצגת כמותרות, משהו שאתה לא באמת צריך אותו. אני ניסיתי להסביר את החשיבות החברתית, לא רק האישית, אלא גם החברתית של העניין הזה. איך זה יכול למנוע תאונות? איך זה יכול לחסוך לנו כספים, כסף על תשתיות? איך זה יכול לחסוך לנו כסף לאזרח הקטן שנאלץ לקנות מכונית בגלל שהוא חייב מכונית אם הוא רוצה להתנייד בשבת? זה הסיבה שאני מאמין בה, וזהו. תודה רבה לך, אלון. גיא, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט, לפנות אל הצופים. יחד עם עניין התשתיות, ויחד עם עניין הפיקוח נפש, ויחד עם עניין המשפחתיות והערכים של, של החברתיות שכל כך מחברים בינינו הישראלים, עדיין קיים פה התנגשות של ערך שהוא, שהוא ניצב ועומד גבוה יותר מעל כל שערכים האלה, ונובר על ערך השבת. ערך השבת שליווה את עם ישראל במשך 2,000 שנות גלות, במשך 3,500 שנה מאז קבלת, תורה. ולבגוד בערך הזה, זה פשוט... הבנתי אותך גיא, תודה לך, ותודה גם לך אלון. זהו חברים, אנחנו סיימנו עוד פרק של האימות, אני מקווה שנהנתם ושגם השכלתם. אנחנו נהנים לראות את התגובות שלכם ואת מה שאתם כותבים לנו, תמשיכו. אנחנו נהיה איתכם גם בהמשך, עם עוד פרק של האימות וסוגיות חדשות. עד אז תשמרו על עצמכם ולהתראות.